השליחות שלנו פה זה להתמודד שלא תעלה קנאתנו על אחרים. בחיים. הוא קנה, הוא התקדם, או בנה קומה, או בנה שלוש קומות, מה זה קשור אליך? אתה ישן טוב בלילה? כן, כן. אין לך חובות? באמת שאין חובות. אבל אין לך, אתה לא את כל העיר מהגגות. כל מגגות העיר הרפותחת. לא צריך. כאילו מה אני נהייתי עכשיו משקיף האום. כיווני רוח, כיווני אוויר, כיוונים, כיוונים. עושים כוונים בשמיים. של בית ראשון, אני עושה כל מיני כוונים וכוונות. אתה תגור בארבע עמות לך. שייף עין, שייף נפיק, יוצא נמוך, חוזר נמוך, אישה בוח נמוך. וגריס בורה הייתה תדירה. אתה גם למד את האישה ככה, היא גם לא... אל תגיד לה שתנאי ככה, כי היא לא יודעת לך כלום. אבל תגיד לה שאתה מתנאי ככה, ואתה תשמח אם יהיה איזשהו... קצת כאילו, הלכת בדרכיו. אבל בעיקרון, תזכור, אם יבוא היום המתוק הזה, לבן, זה יום לבן, יום הבהיר, שעקרת מהשורש את הקנאה, אתה מהנבחרים לשבת בכיסא של השם יתברך. אין הבדל בין איש לאישה, לדתי, לא דתי. מי? שמצליח בשמונים שנה שלו פה לעקור קנאה תשמרהו, תדע לך שהוא יבחר לשבת בכיסו יתברך.